קורה חברים? כאן מיסטר ויילד בעוד סרטון חדש, והיום בסרטון אנחנו לא עומדים לשחק אמונג אס, אנחנו עומדים לשחק קול אוף דיוטי עם אנשים שאני לא מכיר. אני אגיד לך את האמת, אני עוד לא משחק עם אנשים, כאילו עם חברים שלי וזה, אולי בהמשך אם תגידו לי שאתם אוהבים. אגב, אם יש משהו לא בסדר, האיכות או זה, אז תגידו לי בתגובות. כן, אז אחלה משחק. אני מאוד אוהב אותו. הוא משחק יריות, אז לא תמיד הכי כיף לשחק בו, אבל סתם לא יודע. תגידו לי גם אם אתם רוצים שאני אמשיך לעשות כל מיני משחקי יריות, או שנחזור לאמונג אס. אין לי בעיה לחזור לאמונג אס כאילו, אבל... כן, אז אנחנו מתחילים את המשחק עכשיו. מקדימה. לא רוצה לנחות איתו. לנחות עם אנשים זה תמיד מעצבן אותי. לא יודע למה. יש לי בעיות. סתם לא. טוב, יאללה, בוא ננחת פה, אני אוהב את המקום הזה. האמת שיש לזה אפקט ממש מגניב של צניחה. הוא צונח ממש מהר. ביחס לפורטנייט או כל מיני כאלה, פאבג'י וזה, הוא צונח ממש מהר. אני משחק בכל המשחקי יריות האלה. אני חייב למצוא נשק. ואם אתם רוצים שאני אעשה איזה משחק כלשהו ספציפי, אז גם תכתבו לי בתגובות. ואולי אני אעשה אותו. מה זה? מה? או מיי גאד. אוקיי. טוב. אוקיי, זה היה פשוט הזוי. וואו. פשוט זרקתי את זה ואז זה נדבק לקיר, אחרי כמה שניות עשה פיצוץ ענק. טוב, יש לי נשקים די גרועים. רגע. אוקיי, יש פה מישהו. יש פה שני אנשים הצילו. אוקיי, אין לי מושג איפה הם. קצת מסוכן. טוב, בואו פשוט נברח. תקווה שלא נחטוף שום כדור בעורף או משהו כזה. אוקיי, הנה הם. ראיתי אותם. ראיתי על המפה, יש שם סימן של יריות כזה. יש פה גם אופנוע. אוקיי, הנה הם. הוא מת. לזרוק רימון עשן. אוקיי. איפה הוא? זה לא היה חכם כל כך. כן. מה? הפסקתי פשוט באמצע. אוקיי, זה היה מוזר. איזה חצוף, מאיפה הוא השיג את כל אלה? יש שם גם מישהו. אני ראיתי אותו. הוא פה בתוך הבית הזה. הוא למעלה? הצילו, אני מת. אוי, אני בנוק. טוב, חבר שלי גם די רחוק ממני. בוא נראה איפה הוא.
נראה לי נעבור למשחק אחר. חברים, לא לשכוח לשים לייק וסאב, תרשמו לערוץ. כן, הערוץ שלי עומד מאוד להשתפר. תגיבו לי מה שאתם רוצים שאני אעשה בתגובות, ונעבור למשחק אחר. אנחנו באמונגס עוד פעם. יהיה משחק קצת מאתגר, כי אנחנו בהגדרות של אנשים לגמרי אחרים. אני לא יודע מה ההגדרות, אני לא יודע איך ההגדרות, אני לא יודע שום דבר בעצם. אז זה נראה לי קצת מוזר לשחק, אני לא יודע, כאילו... אבל בואו נשחק. ואגב, אם זה... טוב, לא משנה. אוקיי, זה היה מאוד מוזר. זה נראה כאילו זה העצם שלו, אוקיי, סבבה. בואו נראה, אימפוסטור הוא חרומית, חרומית. מי אוהב להיות חרומית? יש פה היא מאוד סאסית, אתם רואים את זה? היא... אוקיי. זה מוזר. זה עם ויז'ואל? לא יודע. אוקיי, זה תלוי. אגב, אם אתם לא יודעים, פה כשעושים את המשימה הזאת, פה, יש פה משימה, אז האורות פה אמורים להידלק. אם אתם משחקים עם ויז'ואלס, כך אפשר לדעת אם מישהו לא אימפוסטור. ויש לנו אוקסידן, כמובן, באמת שזה אחד איך קוראים לזה? אוקיי. זה תמיד מפחיד אותי במשחק הזה לעבור ליד אנשים. כאילו, לא יודע. אוי לא. מה? זה כן היה הוא? למה הוא לא רוצח אותי? טוב, אני לא יודע. נעשה משחק אחד, נראה לי. אוקיי, זה היה משחק מאוד מוזר. אני מקווה חברים, אז מי שלא, תרשמו לי אם אתם רוצים גם משחקי מחשב או להמשיך עם טלפון, פורטנייט או מיינקראפט, דברים כאלה. אני אנסה לשחק מה שאתם רוצים. כמובן, אני לא אשחק משהו שאני לא אוהב, כי למה שאני אעשה את זה? אבל אם אתם רוצים משהו, אז אולי אני אנסה את זה ואני אגיד לכם. ואנחנו משחקים. אז מתחילים משחק, נביגיישן. בוא'נה, יש לי קצת משימות. אוי, לא. יש לי את המשימה של הדלק וגם להוריד. זה יהיה כנראה המשחק הארוך ביותר בתולדות האנושות. אוקיי. הוא כרגע עבר פה. הוא לפי דעתי נכנס לחדר ואז איתן לנו בלי לעשות כלום. קצת מחשיד. בואו נראה אותו. יש ויז'ואל. אוקיי. סבבה. זה לא האדום, מה שבטוח זה לא האדום. אוקיי, הוא רדף אחריי לרגע, אני לא יודע. כן, מה חמודי רוצה? כבר מישהו נרצח. זה לא טוב. כבר מישהו עוזב את המשחק, גם זה לא טוב. גם הוא נרצח. תשמעו, אני לא יודע, נראה לי נצביע על הכתום. לא יודע, סתם, משעמם לי. פתיר? מה זה פתיר? פלייר אולי? לא יודע. יש פה אנשים מוזרים, באמת. פעם שחקתי עם מישהו שהוא לא כזה הבין נראה לי את המשמעות של מה זה להיות אימפוסטור, אז לא משנה. כן, נו, איזה מעצבנים זה האנשים שהם לא מצביעים. אוקיי, הוא הצביע לי משום מה, אני לא יודע למה, אני הצבעתי לא, אבל טוב,
מוזר. מורידים את הקבצים, קבצים, מורידים אותנו, הקבצים, טידידים. אוקיי, הייתי באדמין, תפסתי מישהו עושה ונט. מי פה? אף אחד לא פה. אוקיי, הוא יצא. פתאום, אתה רוצה להגיד משהו? אוקיי. בסדר. זה היה ברור, אני פשוט ראיתי אותו. גם אתם ראיתם אותו, אין לי מושג, אני לא זה. פשוט עשה מול הפנים שלי. אוקיי. וואו, זה היה זוי, תפסתי אותו. הוא לא נראה לי הבין כל כך מה קורה. הוא ילו. מה? אוקיי. לא, אבל הוא הצביע עכשיו לעצמו אולי, הוא לא דנו. רק שיצביעו מהר. אני לא מאמין. הם העיפו אותי. טוב, אז חברים, נראה לי שזה היה הסרטון להיום. מקווה שנהנתם. אל תשכחו לשים סאב ולייק. תרשמו לערוץ. כן, סאב. מטרת לייקים, בואו נעשה 15. סתם בשביל שיהיה לייקים. תגידו לי אם להמשיך Call of Duty או משחקי יריות או דברים כאלה. בכללי תרשמו לי איזה משחק אתם רוצים. ויאללה ביי.